prochainement. Amen. Amen. Vérat in eme shel moy, na ber, bnei Yisrael moy, ishor Chrisos yav yoldo zocho, umeo shevas yomim kimei, dat visoch titmo, bo yoyim oshnim, oem sar lo soy, shim yoy zesh tomim, lishem yodoro, chekedesh le sigoro, lindosh le zavoy, al miloy zemei doro. ברוך שמו, אמן. מנדל ברב דוב. רב דוב בר. ברוך אתם אדוני ברוך אתם עובד. ברוך אדוני ברוך לעולם ועד. ראש מה, אמן. אמן. וידבר אדוני משה ולאהרן עמו, עודו, כי יהיה במסורוי, שיש איזה פרסי בארץ, ויאבר במסורוי לנגד צורס, ובואי להרן הוי, חי בנו הכוינים. בואו הכהן את הנגע ברמוסו, סוף בנגע הופך לבוא, מה הנגע עומד מהם מזוהי, נגע תורה עשו, בואו הכהן את ימי ישראל, ואם בארץ, ואם בארץ לבנו, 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 אמן. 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 יהי שמירה וברך לעולם על מאיה יסבורך. אמן.